שלום וברכה, אני שלמה רדזינסקי. אני מדריך לטאי צ'י וצ'יקונג בגן סאקר בירושלים. חג סוכות שמח, דרך אגב, אני בסוכה, כמו שאתם רואים. וכמה נקודות חשובות המיועדות לאנשים שרוצים לבוא לשיעור היכרות, שהשיעור הראשון בטאי צ'י בצ'יקונג, או שכבר היו בשיעור היכרות. כמה נקודות חשובות. דבר אחד, אנחנו מתעסקים בדברים סיניים, נכון? אז הפתגם הסיני אומר, המסע של המסע של 1000 לי מתחיל בצעד אחת. נכון? אנשים החליטו להתעסק, ללמוד טאי צ'י. הצעד הראשון שלהם הוא לקום מהכיסא, מהכורסה, מהמיטה, מהספה, לקום מכל הדברים האלה הנחמדים וכל כך נחים וכל כך רגילים, להגיע לדלת ולסובב את ידית היציאה מהדלת. לצאת מהדלת, זה הצעד הכי חשוב. אני בתור אחד שכבר 40 שנה מתעסק בזה, אומר ש40 השנה אני מתעסק בתרגיל הכי קשה הזה, לפתוח את הדלת, לצאת מהבית. זה הכי חשוב, זה הכי קשה. ואם כבר עשיתם את זה, חצי מסע כבר אחריכם. עוד דבר, אני מפרסם את הפרסומות שלי בפייסבוק. אנשים מגיבים, אנשים שולחים אליי את השמות שלהם, אני מתקשר אליהם, מדבר איתם, והם בהתלהבות ורוצים לבוא, ממש רוצים לבוא. כן, הם רוצים לבוא ובסופו של דבר לא באים. יש כאלה שמתקשרים ואומרים שמסיבה כזאת או אחרת, הוא לא בא, היא לא באה, או שלא מתקשרים, בסופו של דבר הרבה אנשים לא באים. ולמה? יש לי רעיון, יש לי שיטה. למה הם לא באים? למה הם לא באים? בגלל הפחד להשתנות. ואני מבין אותם לגמרי. זה ממש מפחיד לעשות דברים לא מוכרים ודברים שעלולים לשנות אותך. השינוי הזה מתחיל מיציאה מהבית, כמו שאמרנו. והשינוי ממשיך בזה שהם מגיעים לגן סאקר, איפה שאנחנו נפגשים בשיעורים, והם מתחילים לעשות תנועות לא מוכרות. ואנחנו לומדים פלסטיקה של התנועה שגם לא כל כך מוכרת, שאומרת שאנחנו צריכים להרפות את כל מה שלא משתתף בתנועה. כמו שאתם רואים במסך, בעצם משתתף בתנועה, די הרבה דברים משתתפים בתנועה. גם בכל תנועה, וכל חלק מהתנועה, משתתפים כל המפרקים. כולל אצבעות של ידיים, רגליים, עמוד השדרה, הכל משתתף בתנועה. ומבט, וריכוז, ונשימה, ועוד הרבה דברים. כל זה משתתף בתנועה, חוץ מהשרירים שלא מיועדים לתנועה הזאת, נגיד שרירי פנים. אין צורך להפעיל אותם בתנועות ידיים ורגליים. הרפאיה וקואורדינציה. אנחנו הרבה עובדים על קואורדינציה, כמו שאתם רואים. ידיים, רגליים, ראש, תנועת האגן, כל הדברים האלה צריכים לזוז בהתאמה מסוימת ביניהם. וזה לא פשוט. לא פשוט במיוחד לאנשים האלה שלא רגילים לזה. וכאן מתחיל המחסום הראשון. בדיוק, במחסום הראשון מישהו מתחיל לבכות, כי סוכות לפעמים מסביב שנים.
והשנים לפעמים באים במיוחד שלא מצליחים לעשות תנועות טייצ'י. והם באים, מתחילים ללמוד, מתחילים לנסות לעשות תנועות טייצ'י ולא מצליחים. פעם ראשונה מצליחים, לא, שנייה לא מצליחים, פעם שלישית לא מצליחים, זהו הטייצ'י שלהם נגמר, הם גומרים עם זה. כן, ובעצם זה היה די מוזר לקרוא להם. אם אדם בא פעם ראשונה בחיים לעשות תנועות טייצ'י וטראח מצליח. לא, אין כזה דבר, אין כזה דבר. לא מצליחים, לא פעם ראשונה, לא פעם שנייה, לא שיעור שלישי, לא שיעור המאה, גם לא מצליחים לעשות ממש כמו שצריך. למרות שאני אומר ואני חוזר ואומר בשיעורי טייצ'י שבטייצ'י אין דבר כזה לא נכון, הכל נכון. בשיעור השני עושים יותר טוב מעשינו בשיעור הראשון, בשיעור שלישי עוד יותר טוב, וככה זה מתגלגל. אבל זה לא משנה, אבל זה לא משנה בכלל. כי בשביל מה אנחנו עושים את התנועות האלה? לעניות דעתי, דרך התנועות האלה אנחנו מנסים להגיע לראש, לשנות את הראש, מחשבות, היחס לחיים, הרגשות, כן? כי בוא נדגיש עוד איזשהו דבר אחד, שאדם בדרך כלל, הראש של האדם לא נמצא בדיוק באותו מקום ובאותה נקודת הזמן שאיפה שנמצא הגוף שלו. נגיד עכשיו, אתם מסתכלים בסרטון הזה וכל מיני מחשבות, הנה, לא הספקתי לעשות את זה ואני צריך להספיק את זה ויש מלחמות ויש כאלה דברים ולא עלינו, לא יודע. כן, אז הראש הוא מתפוצץ בחתיכות מאוד מאוד קטנות וכל חתיכה נמצא במקום אחר, אבל איפה שאנחנו גופני נמצאים, אנחנו לא שם עם הראש. בטייצ'י עובדים על זה הרבה. עובדים בכלל על העניין של הבדל מלחשוב ולהרגיש. אדם כל רגע נתון או שהוא חושב או שהוא מרגיש. והוא מנסה לעשות כל מיני היברידים, אני חושב שאני מרגיש, אני מרגיש שאני חושב, אבל זה לא, עדיין זה מחשבה. אנחנו לומדים להרגיש את עצמנו, להרגיש מה שקורה מסביב, להרגיש את האוויר שבסביב, להרגיש את הרוח שמזיז את הדפנות הסוכה טיפה, כיפת השמיים הכחולים ודשא ושטיח הדשא הירוק מתחת הרגליים, בגן סאקר את כל זה אנחנו מנסים להרגיש. כל רגע נתון, כל תנועה, חצי תנועה, רבע תנועה, הרמז של התנועה זה הנאה בלתי אפשר להשוות אותה עם משהו אחר. אני אגיד לכם שכשאני עושה טייצ'י זה בשבילי הנאה הכי חזקה בחיים. וזכיתי להרגיש הנאה כזאת, לא ממש כזאת, אבל איזשהו רמז להנאה הזאת, זכיתי להרגיש אותה בשיעורים הראשונים שלי לפני 43 שנים. טוב, אז זה בקצה המזלג. בסדר, ונמשיך בגן סאקר. מוזמנים, מוזמנות, תתקשרו אליי, תשלחו לי הודעה בוואטסאפ ותגיעו ונעשה את זה ביחד. זה כיף, תאמינו לי, זה כיף אמיתי. תודה. חג שמח.